טוב, אז צריך לעשות את זה מהר, לפני שהם חוזרים. איפה הוא יכול להיות? יש רק חדר אחד שלא בדקנו בו עדיין. חדר שהיה לידינו. איך ניכנס לשם? אמרתם שהפתחי עברו ליד החדרים שלכם סתומים. רגע, מי אמר שלא צריך את זה יותר? אם זה לידכם, זה חדר 109, נכון? אז מה נעשה עם השומר שנמצא שם? כן, אנחנו לא יכולים לעלות כולנו יחד. אנחנו נהיה כמו איזה עדר פילים במסדרון, והוא יתפוס אותנו תוך שנייה. צריכים להתפצל. אני אעלה עם המפתח במדרגות. אני בא איתך. אוקיי. אנחנו צריכים מישהו שיצליח, אתה שומע? אני אטפל בו. משחק איתו קצת. מעולה. יש לנו 5 דקות. לא צריך יותר מזה.